אמן אמן. טוב, אז דבר ראשון נגיד שלום ליפעת, אחותה של עינב. שלום שלום. אוקיי, אז אולי תוכלי להגיד לי מה את חושבת על הסוכנים מים? סוכנים? זאת אומרת, ייחודם המרגש של עידן ועינב. זה באמת יום מאוד מרגש, ורגע מאוד מרגש. אוקיי, יש משהו שהיית רוצה למסור לזוג הצעיר? כן, בטח. עידן ועינב, תמשיכו להיות מתוקים, מקסימים, שיהיו לכם חיים טובים ביחד, תצליחו, ושרק יהיה לכם את כל מה שאתם רוצים. אני אוהבת אתכם. עידן ועינב שהם יהיו בריאים ושיהיה לכם שיהיה לכם שלום להילה, אחותו של עידן. שלום. טוב, אז ספרי לי קצת על עידן. עידן הוא בחור יצירתי ומקסים וחתיך ומדהים, ובחור שכל בחורה הייתה רוצה, ואני שמחה שעינב ככה תפסה אותו. אוקיי, במהלך חייו של עידן הרגש אולי איזושהי התנהגות מוזרה אצלו, אולי טיפה חשאית? מה כאילו, חוץ מלהשתלט על העולם? כאילו, חוץ מלהיות מקסים וחמוד וחתיך? אמרת משהו על להשתלט על העולם? אני אמרתי להשתלט על העולם? נראה לך שאמרת, בואי תרד מזה אם אתה יודע מה טוב בשבילך. לא אמרתי להשתלט על העולם. תירגע, אל תנסה אותי. טוב, אולי תרצי למסור משהו... אני באתי לך בטוב, אל תנסה אותי. אוקיי, בסדר. אולי בכל זאת תרצי למסור משהו לזוג הטרי? לזוג הטרי, כן. עידן ועינב, שתהיו מקסימים ומדהימים ומאושרים יחד ובריאים. ושיהיו לכם את הנישואים הכי יפים והכי טובים בעולם. ותצליחו שניכם בקריירות שבחרתם לעצמכם. ואל תשכחו שאני מחכה שהילדים שלכם ישחקו עם הילדים שלי. אוהבת אתכם. מזל טוב לעידן ועינב. לאחר האיומים של הילה, אחותו של הסוכן עין, החלטתי לרדת למחתרת. אבל לעולם אני לא אכנע. מה זה? מה אתם עושים? מי אתם? לא. אמרתי לך שאף אחד, אבל אף אחד לא מתעסק עם עין. לא, רק לא דורה. לא!